ליצירת המכל שהתרוקן, לקחנו בקבוק פלסטיק, חתכנו את חלקו העליון, וסימנו קו שעד עליו מילאנו את המים בניסויים השונים. יצרנו חור בצד המכל, בתחילה חור קטן. אטמנו את החור כדי למנוע את דליפת המים עד תחילת הניסוי. מילאנו את המכל, ועל קו המים שמנו מצוף מקלקר שעליו הודבק לייזר. הרכבנו את מערכת הניסוי, הצבנו את המכל על הגבעה, שמנו דלי כדי לאסוף את המים היוצאים מהמכל, ותלינו גריד ששרטטנו על מנת להקל על מדידות. הלייזר מסמן נקודה על הגריד ומאפשר מעקב אחר מפלס המים. ביצענו מספר חזרות על הניסוי עם החור הקטן, לאחר מכן הגדלנו את החור יותר ועוד יותר. השתמשנו בתוכנה בשם טראקר, הגדלנו את תחילת ואת סיום הדגימה. עשינו קליברציה ושימוש בגריד בגדלים ידועים. מיקמנו את מערכת הצירים בפתח היציאה באופן שמקביל אליו, חילקנו למקטעי זמן שווים, ועבור כל נקודת זמן הוצאנו את ערכי X ו-Y ואת מפלס גובה הנוזל בבקבוק. פיתחנו סופר נוסחה שמקשרת בין ערכי X ל-Y למהירות הנוזל, בהנחה שמהירות הנוזל יוצאת אופקית בלבד. הוספנו קשית יחסית ארוכה, שהמים עברו דרכה, ורצינו לבדוק את השפעתה על המהירות. בפועל, ראינו שהקשית מתכופפת מטה. רגע, רגע, רגע! מה? נכון. זה הקטן, גדול יהיה. מזל טוב! לכן, קיצרנו את הקשית וביצענו שוב את הניסוי. לקחנו שני בקבוקים בעלי קוטר שונה. ניקבנו חורים בגובה זהה ומילאנו במים. ביצענו את הניסוי עם שני בקבוקים בו זמנית כדי להדגים שרק כאשר גובה המים אותו הדבר, אז הזרמים התלכדו, ללא תלות בקוטר הבקבוק. בניסוי האחרון הכנו מכל גבוה יותר, שמורכב משלושה בקבוקים. אטמנו את החיבורים ביניהם. ומילנו במים. ביצענו את הניסוי עם החור הגדול ביותר. הכנסנו את כל הנתונים ושמנו על גבי גרף על מנת להשוות את הניסויים לתיאוריה, כאשר הקשר הוא הנוסחה שפיתחנו. הגרף התיאורטי מסומן בקו שחור עבה, והדאטה שדגמנו בנקודות צבעוניות. קיבלנו תוצאות שמציגות מהירויות נמוכות יותר מהתיאוריה. אנו משערים כי ההבדל נובע משגיאה בהנחה כי המהירות אופקית בלבד, או בעקבות אפקטי קצה שאנחנו לא יודעים להתחשב בהם, ומורידים מהאנרגיה בהם המים יצאו מהבקבוק. בניסויים עם הבקבוק הגבוה, ניתן לראות כי המציאות תואמת לתיאוריה בצורה טובה יותר, ככל הנראה כיוון שעומד המים משמעותי יותר מאפקטי קצה. שאלות ש... יאיר לומד, אין לי. יפה, אין לי. ו... אני רואה.